אני אושר, רכז חינוך חברתי בתיכון קריית שרת. הדעות הפוליטיות שלי שונות 180 מעלות ממה שהפורום מייצג. היה לי מאוד מאוד קשה עם מי שאני, עם התחושות שלי, עם איך שאני תופס את עצמי, עם איך שאני תופס את המדינה, בכלל לחשוב להביא פורום כזה לתלמידים שלי. רוב העם הפלסטיני היום ורוב העם הישראלי לא מכירים את אחד השני. אנחנו רק מכירים תמונה הקטנה הכי קיצונית על כל הצד. זה מה אנחנו רואים במדיה בצד שלנו וגם בצד הישראלי. וחושבים שכל העם הפלסטיני ככה וכל העם הישראלי ככה, באין מי לדבר באף פעם לא ישלם. זו התמונה היחידה שאנחנו גדלנו עליה. בשנת 2018, זה בחודש אוקטובר, היינו בחברון, היינו מטבלים בחתונה של איזה ילדה מהבנות שלי. בחזרה, על יד רחלים, זרקו עליי סלעים זה אלה, מתנחלים מרחלים. ונגע אבן בראש של אשתי, ונהרגה במקום. זה קשה לי לדבר עליה, כפר זה... היינו ביחד 30 ומשהו שנה. זה אבא שלי. הרוצחים שלו קנו גרזנים, עשו מעל 100 קילומטר כדי לרצוח אותו. צריכה להיות שנאה כל כך תהומית, כל כך עמוקה, כדי לא לראות את מי שעומד מולך כבן אדם. והם לא ראו את אבא שלי כבן אדם. אח שלי פרס, אני והוא גדלנו כמו תאומים בדיוק. פרס בדרך לחברים שלו עשה שיעבור במחסום, היה עובר משם ברגל, לא היה ברכב. אחד מהחיילים שהיו עומדים על מחסום הזה, עד היום אני לא מכיר את החייל הזה, ואני לא יודע על מה חשב החייל הזה שאח שלי בא אליו. החייל הזה ממרחק של 10 או 15 מטר ירה על פרס מספר גדול של כדורים ופרס נבל ונהרג במקום. רצינו שנלך לאיזה בית משפט, אבל לא הצלחנו. אבל באופן לא ישיר ככה, אמרו לנו בסוף, אנחנו מסתערים על מה קרה לבן שלכם, וזה היה בטעות. לא יודעים שהטעות הזה, כמו שהם אומרים, שזה לא רק הרג את אח שלי, אבל לא הרג את כל המשפחה שלי. אני לא חושב שאחד מאיתנו בכלל בבית ספר אי פעם בכלל הכיר פלסטיני או דיבר עם אחד. תגיד, אני בכלל הופתעתי שהוא יודע לדבר עברית, כי אני הנחתי שבן אדם שמגדיר את עצמו פלסטיני לא יתרח אפילו ללמוד עברית וירצה לדבר נטו ערבית. היה לי חשוב שפעם אחת יישב מולם פלסטיני, יוכלו לשאול אותו שאלות, והוא יוכל להגיב, והוא יוכל לשאול אותם שאלות בחזרה. וגם אם זה יעצבן אותם, וגם אם ירגישו שזה לא נכון, שזה לא מתאים עבורם, עדיין ייווצר כאן איזשהו שיח, והם יוכלו רגע גם לגבש לעצמם את הדעה שלהם. וזה משהו שאני לא יכול להביא לכיתה בלי גורם חיצוני כמובן. הרבה מאוד אנשים באו מהמקום הזה של זה לא מספיק חשוב לי לשמוע על הצד השני, כי אני כל כך בטוח בצד שלי. אפילו אנשים שלא רוצים לדבר בדרך כלל בכיתה, הם היו כל כך מסוקרנים, שפשוט היו חייבים להשתתף. זה פשוט היה לדעתי הרצאה אולי הכי מרתקת שהייתה לנו השנה בכלל. חד משמעית, אין פה ספק בכלל. זה היה מאוד מעורב. 22 לינואר 95, אמיר, בני, היה טירון בצנחנים, ובפיגוע בבית ליד הוא נפל. בשנת 2000, החייל הראשון שנהרג באינתיפאדה, היה חבר טוב, אפשר להגיד אח, של הבן הצעיר שלי, אלעד. שלושה שבועות לאחר מכן, אלעד, שהיה חייל גם אז, שם קץ לחייו. השאיר מכתב שהוא לא יכול לשאת את האובדן של אחיו והאובדן של החבר שלו, דוד, שהיה כמו אח בשבילו. I lost my son in 2002. His name was Hussai. He was 6 months old. He woke up 4 o'clock in the morning and he was very sick because the day before the Israeli soldiers threw tear gas and he smelled some of it. We tried to take him to the hospital inside Bethlehem, but the soldiers didn't allow us. And when we arrived to the hospital, it was too late for him. He stayed in the intensive unit care
until the evening, and after that he was died. And that was the hardest thing happened to my life, especially next day when they bring him to say goodbye for him. For 16 years, I was refused to have any kind of relationship with any Israeli person until I met one of my friends. He was participating in a project in the family forum. And when the Israelis start to talk about their personal stories, I was really felt for the first time that they are human like me. I always look to them as our enemy. אני לקחתי את כל הכעס הזה, לקחתי את כל התסכול שיש לי, את כל הכאב שיש לי גם, ושמת אותו במקום אחד. שמת אותו בתוך הפורום המשפחות השכולות הפלסטין-ישראלי. כן, אנחנו מופיעים בפני התלמידים. ישראלי עם פלסטיני. הוא איבד את האח שלו, אני איבדתי את הבנים שלי. כשהם רואים את זה, זה נותן להם תמונה אחרת על מה באמת המערכת היחסים צריכה להיות ויכולה להיות בין בני אדם. בשנים האחרונות אנחנו שומעים הרבה על בתי ספר, על מורים, על הורים, שכל כך מתנגדים למפגשים האלה. ואני שואלת את עצמי, למה בדיוק הם מתנגדים? שהתלמידים יכירו במורכבות של המקום שאנחנו חיים בו? המקום הזה מורכב מאוד. זה לא שחור ולבן, זה לא טוב או רע. ומה שהפורום מביא, הוא מביא את המורכבות. נורא דאגתי שתיעשה נזק, שתהיה התנגדות, שההורים יתנגדו, שהתלמידים יתנגדו. מאוד הרגיע אותי שמורים שכבר עשו את זה שנים קודם יוכלו כזה להגיד לי שזה טבעי, אבל שזה פשוט לא, זה לא יתממש ככה ושאני אראה שהכל יהיה בסדר. וזה באמת מה שקרה. ונשארה עוד רשימה ארוכה של תלמידים שממש כזה נעלבו, שלא יצא להם לדבר, והם כאילו ביקשו בסוף המפגש לייצר עוד מפגש. בסופו של דבר אני רוצה לחנך ילדים לחשוב עצמאית, להיות מסוגלים לשפוט לפי איך שהם רואים את המציאות. ואם אני רוצה לאפשר להם לשפוט בעצמם, אני צריכה להראות להם את זה, בלי תיווך, אמיתי. אני לא משפיעה על דעתם הפוליטית, אני לא מצפה מהם לנהוג בצורה מסוימת כזו או אחרת, אבל אני בהחלט מצפה שהם יכירו את הצד השני, זה הכל. אם אתה רוצה לייצר סובלנות, אתה צריך לעשות סובלנות. אם אתה רוצה לפתוח את התלמידים למגוון דעות, אתה לא צריך להגיד להם, הנה, יש לנו את עקרון הסובלנות והוא לבגרות. לא. אתה צריך להראות להם שאתה, בתור איש חינוך, שהם מאמינים בו, שהם סומכים עליו, שיש גם דעות אחרות ואתה פתוח להקשיב להם. זה באמת איזשהו תרגיל מחשבתי ברגע להיכנס נעליים של מישהו אחר, לברר את הנחות היסוד שלנו, להיות אנשים חושבים, להיות אנשים ביקורתיים. להיות אנשים שמכירים את עצמם, והכי חשוב שגם אכפת להם אנשים אחרים ורוצים להכיר אנשים אחרים ולהקשיב להם, גם אם זה לא פשוט וזה כואב וזה מורכב. זה גורם להם להיות אנשים יותר טובים בסופו של דבר. אנחנו כבני אדם יכולים לחיות בלי אוכל 40 יום. ובלי מים אנחנו יכולים לחיות 4 ימים. ובלי לנשום, בלי אוויר, זה 4 דקות. אבל בלי תקווה אי אפשר לחיות 4 שניות, אז אנחנו חיים מהתקווה הזאת. אני חושבת שמפגשי הדיאלוג בבתי ספר סופר חשובים כדי לתת תקווה למקום הזה. אני שילמתי את המחיר הכי כבד בעולם, ועדיין אני מאמין בשלום. וזה אני מסבל לילדים שלי, וזה אני צריך גם לסבל לכל הילדים היהודים הישראלים.